סבתא, איך את מרגישה? ברוך השם, יותר. כן? כן. יופי. רציתי לשאול אותך, רציתי לתעד את, את אחד הפתגמים שאמרתי, רציתי שתסביר לי מה זה שדזימי מרטלמה. שדזיני, אני אגיד את המילה הזאת גם. כן, תסביר לי מה זה. שדזיני מרטלמה. הבעל הוא עיוור, והאישה מתגנדרת לזה. אז, אומר, אז אומרים על זה. לטחון מים. לא? לטחון מים, כאילו אין טעם, למה? אין טעם, כי הוא לא רואה. מתייפה, מתייפה והוא לא רואה. ותגידי, ומה זה אריאן ז'אק ופיידו חד שם? הוא ערום לגמרי ויש לו טבעת ביד. יפה, וזה מה זה אומר? מה הכוונה? מה זה אומר? שהוא אני קורח ויש לו טבעת יהלום. אהה, כאילו ניגוד. כן. טוב, רגע.